הוותיק כל כך של רמת השרון. מיימון. שוב לובסיץ'. כן, בינתיים רמת השרון באה וחזרה למשחק הזה אחרי שלא הייתה כאן בפתיחה. מיימון מפקיר את המסגרת. לובסיץ' רוצה מתפרצת. איזה כדור גדול! יש לו שלישיית שערים. ברמת השרון מצליחה להשיג את זה. הצדדים יעשו בסכל אם הם ימשיכו ביחד. מיימון מחטיא. נתיים אחרונות הוא תיקן. מה עשו? הוא מאבד כדור, זה פגע לו ברגל. הנה מיד הפועל ראשון לציון יכולה לרוץ. והיא תרוץ. איזה יופי של גול. פולו מאב. אופור, יש ריקה, איבוד כדור. הנה כדור לצד השני והתערבות מצוינת. בר מסור יטס קדימה, לאן ילך? 23-17, תוצאה אדירה בחוץ, רק נזכיר. הנה שער, הנה עידן מיימון כובש. תחשוב כמה נוח זה למאמן. שער הזריקה, הפועל ראשון טסה קדימה, הנה בא עידן מיימון, נפילה של... וואו, מיימון, בתנועה שהוא היה עושה עוד לפני 20 שנה. שער גדול. ספולסקי. הנה איבוד כדור של הפועל ראשון לציון, היא טסה קדימה מיד, נשמע מה קרה אצל יוספולסקי, אבל בינתיים זה כבר ארבע הבדל. הכף יד שלו צריך פשוט לשכפל, אתה יודע, את כל היד. טעות של הפועל ראשון לציון, הנה עכשיו, רמת השרון, גלורי ופור, מה עושה? גלורי עולה. לפעמים הם שניות, אתה יודע, בסך הכל חממים, פעמיים, שתי דקות, צריך לשמור על השבוע. אלמוז נינו. נכון שקאמינר עזב את הפועל רמת גן, אבל אני רוצה להגיד לך שבאיזשהו מקום קבוצה כמו הפועל רמת גן יכולה להתנסה ממנו. הוא שחקן מדהים. הנה הפועל ראשון לציון עם 22-16. עידן סופר מיימון. כדור ברשת.